שוקי. אהלן, אז כן, קודם כל באמת תודה רבה, לכבוד הוא לנו שאתה מפנה מזמנך היקר. מאיפה אתה מדבר איתנו עכשיו? אני בלונדון כרגע. מלונדון, אז בסדר. אז תודה רבה באמת על זה שאתה מצטרף אלינו לערב המיוחד הזה עם משקיעים על סקייקס. מאוד מאוד רצינו לשמוע את למה החלטת, בן אדם עסוק כמוך שמנהל יוניקורנס, למה החלטת להצטרף לסקייקס, מה אתה חושב על החברה, מה אתה חושב מהעיניים שלך, וגם ברשותך לקבל גם איזושהי, אתה יודע, הערכה שלך או תחזית שלך על השוק באופן כללי, שוק ההייטק באופן כללי. הבן אדם שמעורב מאוד בתעשייה הזאת, אני באופן אישי מאוד נשמח לשמוע מה אתה חושב, אני בטוח שגם כלל המשקיעים שנמצאים איתנו הערב ישמחו לשמוע את חוות דעתך מבחינת האתגרים וההזדמנויות. אז תודה רבה ונשמח לשמוע ממך. אז תודה, ותודה שהזמנתם אותי. אני קודם כל אתייחס לשאלה הראשונה ששאלת. אני נכון שהקמתי את טראקס, ובאמת טראקס היא כבר חברה מאוד מאוד גדולה, יוניקורן בפני עצמו שפועל בעשרות מדינות בעולם, ואני מעורב ומחפש להיות מעורב בחברות מבטיחות וחברות שבאמת יש להם סיכויי הצלחה גדולים מאוד, ולהפוך ליוניקורנס הבאים בתעשיית ההייטק המקומית. מה שמאוד אהבתי ב-SkyX, וקשה למצוא את זה מאוד בעולם ההייטק בכלל, וספציפית בעולמות הדאטה, זה חברה שיש לה סממנים שמאוד דומים דרך אגב לטראקס, שאותה באמת הפכתי ליוניקורן, במובן של גם היכולת הגלובלית לתת פתרון שהוא באמת חובק עולם, יש לקוחות כמעט בכל מדינה ובכל שוק. זה חברה שבעצם פונה ללקוחות ענק, blue chip clients, שכל לקוח בפני עצמו, היכולת התרחבות, היכולת מחירה עתידית, היא מאוד מאוד גדולה, מתחילים באיזשהו פרויקט בגודל מסוים, אבל היכולת לגדול משם היא כמעט, לא אגיד אינסופית, אבל מאוד משמעותית. והכי חשוב, חברה שיש לה proprietary data, חברה שהיא יודעת לקחת מידע שהוא מאוד ייחודי, שאפשר לקחת אותו רק בסט הפתרונות שהיא מציעה, בגלל כל הפרמטרים, גם של צורת האיסוף, גובה האיסוף, הרזולוציה וההתמחות בשוק הספציפי הזה, והיכולת לקחת את המידע הזה ולהפיק ממנו תובנות ויכולות שבאמת אותן חברות לא יכולות להשיג בשום צורה אחרת. אז אם לוקחים את כל הפרמטרים האלה ביחד, מקבלים חברה עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, תוסיפו לזה את דידי כמנכ"ל ויזם ואת ההנהלה ואת היכולת האנושית שיש בתוך החברה, ולפי דעתי, באמת הצנועה, אני חושב שיש פה באמת חברה שיכולה להצליח ובגדול, ובגלל זה הסכמתי להצטרף. זאת אומרת, אתה רואה... כן, בבקשה. לא, רציתי לענות על השאלה השנייה, אבל... כן, כן, אז רגע לפני השאלה השנייה, זאת אומרת, אתה רואה את הערך המוסף של החברה ביחס כי בעצם מצלמים מלמעלה, כן, יש... כמו שדידי כבר אמר קודם, עוד לפני שהצטרפת, מצלמים מלמעלה, בין אם על ידי לוויינים, ובין אם על ידי מטוסים, בין אם זה עם טייס וכדומה, או בלי טייס, אבל הערך המוסף שאתה רואה, נקרא לזה, במיוחדות שסקייקס מביאה, הוא מה? הערך המוסף מגיע בכמה פרמטרים. אחד, זה הרזולוציה של איסוף המידע, זו רזולוציה שקשה מאוד להגיע אליה מלמשל מטוסים שטסים כי יש בעיות של מזג אוויר, בעיות מלוויינים, בעיות של רזולוציה. אז קודם כל באמת היכולת לטוס בגובה נמוך שבאמת נותן רזולוציה מאוד מאוד גבוהה, היכולת שלא יהיו הרבה גורמים אנושיים, אם בכלל, כחלק מהתהליך, אחרת בגלל זה כל הנושא של לוויינות ומטוסים הם מאוד מאוד יקרים,
ומול כלי טייס בלתי מאוישים אחרים, היכולת באמת לפעולה אוטונומית שלא מצריכה הרבה מאוד כלים, אלא כלי אחד שיודע לעבור ולחסות שטח מאוד מאוד נרחב, ולכן העלות שסקייקס מציעה היא באמת עלות ששוברת את השוק מבחינת המחיר. אם תיקח את כל זה ביחד, זה בעצם הייחוד של החברה בהקשר הזה, וכמובן... כי השוק של עצמו... סליחה? אני אומר שצריך לזכור שהרבה חברות הן חברות בעולם ההייטק בכלל, וספציפית בעולם הזה, זה חברות עם איזשהם הבטחה לאיזשהו משהו עתידי שיפעל ויהיה טוב. כאן יש לנו מקרה של חברה שכבר יש לה חוזים מאוד מאוד משמעותיים, עם שחקנים גדולים, שכבר פועלת בשטח, והיכולת לאסוף מידע ולקבל יתרון משמעותי מבחינת היכולת לנתח את המידע, בגלל כמות המידע שכבר נאספת, היא מאוד גדולה. אותו דבר כמו טראקס, שהתחילה ראשונה בשוק שלה, והיה לה המון מידע, ולכן היא תמיד הייתה יותר מדויקת מכולם, וידעה להציג תובנות שאחרים לא יוכלו להשיג. אותו דבר גוגל, שהתחילה לצבור מידע של חיפוש, ונהפכה למנוע חיפוש המוביל בעולם, כי בעצם אף אחד לא יכול היה להשיג אותה מבחינת כמויות המידע שהיא איבדה. אז אותו דבר פה, יש פה הזדמנות במובן הזה גם. ובסוף זה אנשים, כמו שאתה אמרת. אני אומר, במובן של האנשים, מה שאנחנו זיהינו, אני חושב שגם אחרים זיהו וגם כמוך, ובאמת אני אשמח גם לשמוע מעבר למיקרו של החברה, גם למקרו, ככה, אם אנחנו ננצל כבר את ההזדמנות גם שאתה איתנו, לשמוע בכמה משפטים מה אתה חושב. אנחנו נמצאים ככה בתקופה מעניינת, מבחינת, כמו שאמרתי, האתגרים וההזדמנויות. ברור. אז אני אתייחס גם לזה. אני כמובן לא נביא, אבל אני אגיד איך אני רואה את הדברים מנקודת מבטי. אני התחלתי את הקריירה שלי בהייטק עוד לפני המשבר של שנת 2000. ולאורך השנים היו ירידות והיו עליות, והיום באמת המכפילים בשוק הציבורי נמוכים יותר בגלל הריביות הגבוהות. בסופו של דבר צריך לזכור שהשוק יש לו עליות ומורדות לאורך זמן, ובסופו של דבר השוק יעלה, ודווקא עכשיו כשהוולואציה היא יחסית מאוד מאוד שפויה, והחברה רק בתחילת דרכה של deployment, של הטמעה, אצל לקוחות מאוד גדולים ומשמעותיים, עם חוזים שמאפשרים גדילה מאוד משמעותית, זה זמן נכון לדעתי להיכנס להשקעה בחברות מהסוג הזה. צריך לזכור שבסופו של דבר החברות הן לא מושפעות ממצב השוק העולמי, בטח לא חברות צעירות שרק מתחילות את דרכן. זה יהיה חכם ונכון לכולם לנתק טיפה את ההצטקלות ברמת ההשקעה בחברה כזו או אחרת מהמצב הכללי בשוק. זו לא חברה ציבורית, היא לא מושפעת מהמכפילים בשוק, ובסופו של דבר כשהשוק יעלה, העלייה תהיה מעבר לגידול האורגני של החברה בהכנסות ומספר לקוחות, הגידול גם יוכפל וישולש בגלל העלייה גם במכפילים בשוק הציבורי. בסופו של דבר אף אחד לא יודע כמה זמן הירידה הזאת במכפילים בשוק הציבורי תימשך, אבל לפי הערכות שאני שומע מבנקאים וכולי, מדובר על סדר גודל של 12 עד 18 חודשים שהריבית תתחיל לרדת, ואז מיד נראה עלייה משמעותית גם במכפילים בשוק הציבורי. אבל כמו שאמרתי, אני חושב שחברות בתחילת דרכן צריכות להישפט על בסיס ביצועי החברה ומה שהיא מציגה, ופחות להתייחס לשוק הכללי, כי באמת אין קורלציה בין השניים. אוקיי, אם אני ארשה לי מילה אחת על... בסדרת מפגשים שהייתה לי עם יואל בתחילת הדרך, בשלב ההיכרות נקרא לזה, אחרי המפגש הראשון, ממש, שבו עשיתי ליואל פיץ' רגיל על החברה, שהתחברתי דרך משקיע משותף שהשקיע גם בסקייקס וגם בטראקס, והגעתי אליו, דיברנו על מכפילים, אני אדבר על מכפיל אחר, המכפיל כוח שיש לדמות כמו יואל עם הניסיון והידע שלו, בעולמות, אגב, שהם מאוד משיקים באיזושהי רמה לסקייקס, לא כי יואל עוזר לנו לבנות מטוסים מחר, זהו השאיר לנו, אנחנו עושים את זה בצד מצוין, אלא בכניסה לעולם המסחרי, בהטמעה, איך ברמה פשוטה להתנהל מול החברות האלה, להציע להם ערך מוסף, התמחור הנכון, הם הנקודות שסקייק נמצאת בהם היום, ולכן כל
תקרא לזה זמן, שאני מבלה עם יואל, בין אם זה בצורה ישירה או בין בצורה עקיפה דרך המייל וכדומה, הוא זמן שהוא נותן ערך מאוד משמעותי לסקייפ, הוא מקפיץ את כמה רמות קדימה, וזו הסיבה שביקשנו שהוא יצטרף, וזו הסיבה שאנחנו מאוד שמחים שהוא משקיע זמן באמת יקר בתוך החברה. בסדר גמור, אז אנחנו לא נבזבז לך יותר מדי את הזמן, אנחנו באמת מאוד מאוד רוצים להודות לך שהצטרפת אלינו, ולאחל כמובן לטראקס המון הצלחה, ובכלל להייטק, וכמו שאתה אמרת, צריך להיות, איך אומרים, לראות מה קורה, המשבר הזה יש לו מתישהו פג תוקף, ומבחינת ההזדמנויות, המחירים הם טובים כמו שאתה אמרת, וכמובן שוב תודה רבה, והמשך יום ערב נעים. תודה יואל. תודה לכם, ביי ביי. להתראות, ביי.